פה, אה. הוא ידידותי. אה, מה זה? אפשר לדבר פה עם אנשים. How can I help you? מה זה, יש פה אסירים? זה מרווח. לברינט, אתה יכול לדבר עם מה שאומר. אני אגיד לך, זה... מסוכן. אתה יכול ללכת לאיבוד. איזה כיוון מבין? יש מרקרס to guide you. לא יודע, זה נראה לי... זה מרקר? השלט הזה זה מרקר. טוב. אתה רוצה להגיד משרום? שמאלה. הופ הופ הופ, תקיפים אותי. הלכת למקום הלא נכון. תהרוג אותו! לא ממש מתקיף אותך, אה? כן, הנה עכשיו הוא עושה, או לא. הוא תסבן, הוא לא אוהב אותך. הנה הוא נפל, תהרוג אותו! איך הוא פגע בי? איך? אין לו בוקר. עוד פעם. אני מת. אוי, אני סתם מינה. בוא נערכו. חזק, כמה זמן לוקח להוריד אותו. טנקי. אני סתם מינה כבר, אני מתנשף. ארמורד, אוקיי. בגלל זה לקח לו כל כך הרבה זמן להרוג אותו. אבל היינו שם. איך פתאום סקוסם? מה הוא שם עליי? נו, איך אני יוצא מזה עכשיו? יש עליך כאב, זה הפיין הזה, לא? אוי, נו, אדם! מה עשית? מה אתה עשית? עכשיו, גם אני יש לי את החשמולים האלה. מה זה, הדביק אותך? או שהוא ירה עלינו? ירה עלינו, נראה לי. מה זה עושה? Confusion ו-Pain. Adventurer Corps. נפתח הכל כבר. שכחתי לך כלום. טוניפ, מה זה זה? צ'אנקי סופ. סטור זמנה. סולטד פיש. יאללה, נו. צריך לישון עוד מעט. פר ארמר, בוא נח. איזה ארמר. יש לי פר... נו, הלמט. לא קר פה אבל. אני בסדר עכשיו. איפה אני איזה אסחוב את זה? אני כולי מפוצץ. אתה יודע מה, רגע. גלוטר, מה אתה... וואי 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 וואי! נו! מאיפה הוא בא? הנה, על רבק. אין יציאה. לרוץ את השני. לא להרוג אותו פשוט. היי, הוא עליי, אדם! הרג אותי. פספסת אותו בקילומטר. איפה זה ישים אותנו עכשיו? לא יודע, יש פה דברים מתחת למיטה. מה זה הדברים האלה? איפה התיק שלי? מה מעניין אותי דברים עכשיו? מה עשית לי לתיק? אני לא נקדתי לך בתיק. אז תביא את התיק שאתה שמת, זה השני. איפה התיק שלך? אני לא יודע, נו מה, תחפש אותו. גנבת לי את התיק. אתה לקחת את שני התיקים לקחת. יש פה רספי. לקחת רספי. אין לי תיק. חייב להיות פה איפשהו. אה, הנה קוקינג. איז קיצ'ן, בוא נראה. איפה המינרל טי? צריך מים וגרבל ביטל.
להבין את זה. היה לי גרבל ביטל, בתיק. איפה שהדרקון הזה? מה זה פה? הנה, אולי זה התיק שלי? לא מוזר הוא כפו. צאתה? אני מהתיק שלי, כן, אולי זרוק פה. זה היה איזור. מי זה האנשים האלה? קיצר, דיברתי איתו, לא יודע, עכשיו הוא יכול למד אותך להיות מייג' אבל לא יודע מה הוא רוצה, הוא התחיל לזן לי את המוח. Feel free to use one of our... I want to buy something. הנה הוא מוכרם פה. פעם אתה רוצה להיכנס לפה? במקום שתביא לי תה. אתה רציני? טוב, נו. לא, אנחנו... אולי... כאלה פעם שנייה. What can I do for you? עוד פעם הוא שואל לי את השאלה. I remember you, what are you doing back here? What? But we have everything you need inside. Come on in. No, no, I think you're sick. You need to say... ואיך מפה? למה דיברתי איתו? יואו! תהרוג אותו! מרביץ! תהרוג אותו! וואו וואו, איזה משורי לנו? הוא עליי. טוב, טוב, זה, זה, זה. אל תשתגע, תשמור סטמינה. זה, זה, אל תשתולב, חכה לסבלנות. פאק. פגע בי? כן. עוד מקמת. תהרוג אותו! עדה! מה חשימו? יו! אתה! וואי, עוד אחד! תעזוב את הלוט! וואי וואי, באים מפה מלא, גנובה, צילו! אך! טוב, בוא נצא מפה, בוא. בוא, נו. איך, מאיפה הצליח? מפה, מפה, איפה שאני? נו, לפני שמרביץ לי. עזוי. אם היינו חיים מלאים, אז היינו הורים אותם. אבל פשוט בגלל שאין לי סטמינה, אני כל רגע מתנשף. אין לי סטמינה וגם אין לי חיים. אתה בכלל אין לך חיים. דבר לא למשוך כמה במכה. מה יש פה שלט פתאום באמצע שום מקום? יש פה ג'אנק. מה זה כל הקרש, כל הדברים האלה? לא! וואי, איזה מזל. מה עשית? לא יודע, פתאום הרצפה נפתחה. אני לא יודע איך לעלות חזרה עכשיו, אבל... תקוע שם. מה עושים? מה, זה משך את הבעדיות האלה? כן. אני יורד למטה. אתה חייב לרדת למטה, נו. כן, אין לי מה לעשות, אבל שאלה מה... חכה, חכה, יש פה זה. יואו, זה לא יכול להיפתח מפה. מה? יש פה טבע מזהב. אומלט. אוי! אין סולם. הנה, הקוסמים שאתה רואה. שנייה מסתכל בעתיקים שלי, פתאום אני רואה משהו מתקף. אך... יו, רג אותי! אך... וואי, וואי, אני כל מה חושב שהוא לא פוגע בי, והוא פוגע בי. לא, יש פה עוד אחד. אתה מנהל, אנחנו הולכים למות פה, אדם. אל תמשוך אותו. ננסה לעשות את זה מהר, הוא לא כזה מהיר. אך, אתה כולך מתנשף. אוי, נו, באמת. ננסה להרוג אותו, אין לו כזה הרבה חיים, לא יודע. נו, היית יכול להרים. לא! היית יכול להרים. זה לא מרים אותך, לא מבין את זה, זה דפוק זה. יו. חטפת, וואי, כולך מורל, מה זה? אתה הולך, אתה תמות. נו, הרמת אותי, ועכשיו אתה מת. תיקח אנטידוט. תמות, אתה מורל, אתה לא שם לב. הנה, אתה מת. פאק! עכשיו אני מורד. לא, תרים אותי מהר! טוב שיש לי אנט... לא! אה, לא! טוב, חזרנו לעיר, בוא נלך לישון. בוא נראה כמה דברים איבדנו. איפה התיק שלי עכשיו? הנה פה. תמיד אתה... אני לוקח את התיק שלך, אז הלכתי לתיק השני. מה זה התיק השני? לא, זה שלך. יש לך אנטי... יש לך אנטידוט! יש לי? רק תאמין לי אתה. היה לך אנטידוט ונהרגת מוונום. תביא, תביא את התיק שלי. אפילו לא ידעתי שיש לי אנטידוט. תביא את התיק שלי.
מלא... לא, מה זה? השתנה העונה, אתה שם לב? אה, וואלה. אה, כבר חורף עכשיו, תראה מה זה. יורד שלג. ואיך הוא מתלבש כמוני, יש לו כובע שלי. צריך להרחיף את הנעליים, עודי. כולי בקג. שום דבר. אוי, הממרח יש פושיות, אז אתה מה הוא עושה? Restore your maximum health and stamina, allowing to continue adventure without sleep. Also, instantly cure all infection. מה זה טוב? זה ביצה, דג וחיפושית. יש משהו לעשות עם המשרום? common mushroom? כן, יש את ה... נו, מיינרס אומלט הזה, אתה לא זוכר שהכנו את זה לאי. שתי ביצים ומשרום. מה אני צריך לעשות בשביל להכין את זה? אה, אבל זה לא נותן כלום האוכל הזה. Feeling omelet is a good way to common cook into a decent dish. זה סתם, זה אוכל רגיל. עוד פעם אתה שם לי את ה-food waste שלך במטבח. כמה לכלוך אתה שם לי במטבח. אתה לא יודע לבשל. עושה סתם רנדום. לא עושים רנדום. צריך רספי. תותים. אה, נהיה לי קר. בואנה, אני צריך זה. אני צריך בגדים יותר נורמליים. יש לי סימון של משולש עשיתי. אתה יודע איפה זה בכלל אבל? ממש לפני הפור. יואו, הנשק הזה כזה איטי, אי אפשר, כאן כל מיני חוטף. אני, יש עליי אינפקשן. מה אני עושה עם האינפקשן הזה עכשיו? Lose 3% of your health per minute. Hit and restore. נו, מה אני עושה עם אלפי? אני חולה. מה אני עושה עם זה עכשיו? לא יודע, תקח עולה את התה הזה, תשתה את התה, מה אתה עושה? לא, לא, יש פה עוד אחד. קר לי. טוב, אולי נחזור לעיר. אה, אני צריך לקנות זה, מעיל. גם ככה אני חולה. עשינו את הסיבוב, לא מצאנו את ה... התיבה פה. אבל אי אפשר להיכנס. Interact. Does not open for me. זה כנראה זה... נו. יכול להיות שזה למטה, אבל... יש פה איזה סוד לפתוח את זה. Junk pile. או, mining pick. לא נראה לי אפשר להרביץ להם. נראה לי צריך למשוך אותם ככה. יכול לדבר איתם? לא עושים כלום. הנה, לדבר איתה. בלירה. You're not one of my warriors. You're from Sierzo. Make sure, make your case quickly before I decide that we look up with the others. I'm just passing by. What? עוד פעם. אוי, צריך להגיד להם משהו, מה שאני לא יודע. לא, הם יקחו אותנו עוד פעם לכלא, תהרוג אותם. טוב, אז... לא! אוי! אמרת לי תהרוג אותה. לא! בוא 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 אני אשתם אחד אחד או משהו. נהרקת? לא, אני פה. אני אעשה להם רונדלים ותהרוג אותה בינתיים. עשיתי לה מלא דמג' אבל... היא מסוכנת אותי. יואו, כמה סמים היא עושה. לא! הרגע אותי במכה אחת. טוב, מה אני עושה? יש לה חצי חיים כמעט, לא יודע, נסה להרים אותי. איפה אתה? לידה. לידה? כן, איך אתה לא רואה אותי אף פעם? כל החרב שלי מחושמלת. אבל היא פה, היא מרביצה לי למרות שאני מת, אני לא יודע מה קורה פה. לא יודע אם תצליח להרים אותי ככה. הרגע אותי. הרגע אותך? זה קרב קשה מדי, אמרתי לך שזה לא רעיון טוב. תהרוג אותה! הרוג אותה! אה, אתה רואה, הרוג אותה במכה אחת. צריך רזיסטנס לחשמל, לקרח, לא יודע מה. מה היה רשום שם?
שעברנו, אנחנו בכלא עכשיו. עוד הפעם. זה מכוער, שכחתי כמה אתה מכוערת. מה לקחת את הבגדים? מה איתי? אני ערום. למה אני אף פעם לא מקבל... נראה לי אתה לוקח את הדברים שלי. למה אני אף פעם לא מקבל דברים? Oh. Here's what I need. זה הביא לי אוכל. שאני אבשל לו מיצטיו. אולי אני אקח את האוכל ונברח. Don't cross me. יו, נו מה אתה עושה, אדם? מה עשיתי? יו, איך ידעתי שזה יקרה? איזה משחק מפגר זה. אופן, אנחנו... זה לא מפגר, אתה... נו. אבל הרגנו את השומרים. מה זה, איך הם חזרו, נו? הם היו פה, השומרים האלה. למה אני עכשיו לא יכול... אבל הרגנו אותו כבר. אז דיברת עם הטבח עכשיו. כן, נו. איפה הזה שלי? כן, אתה... נו. הוא שאל אותך איפה האוכל, ואמרת לו, אין לי אוכל. אז הכנס אותך ל... אז... נו, קרא לשומרים שהכנס אותנו לכלא. איפה עכשיו כל הדברים שלי? אוה. אי אפשר רגע איתך, שיהיה לי דברים. אם אני אדבר איתו וקש עוד פעם אוכל. הנה, הוא נותן לי עוד פעם. הנה, אפשר לעשות ככה, נו, לעשות בוכת האוכל. אני מה לעשות עם כל האוכל הזה. איפה הבן זורה היה? מה עם שם? הנה, אתה רואה את המבשל ואתה מביא לו. אז הוא מביא לך דרי עם רשמור, משרום בר. איפה? מי זה סמוראי הזה? יש פה... רוספה דה קונקרר, אני מפחד לדבר איתו. כל מי שאני מדבר איתו פה מכניס אותי לכלא. אני אדבר. תשים לב על מה שאתה לוחץ, אבל אל תלחץ סתם דברים. אתה לוחץ סתם דברים, אתה כמו אופר נהיה. Why do you dare stand before רוספה אקיוקי? Not happening. אקיוקי. הנה, אתה רואה, עצבנת אותו. Not happening. עצבנת את אקיוקי. מה הארצ'רס? יש לו ארצ'רס? איפה הארצ'רס? מתקיף אותך. יש פה ארצ'רס למעלה. מתקיף אותך. איך אתה... מעצבן את כולם ומתקיפים אותי. You are coughing. כל הזמן אני משתעל עם המחלה הזאת. יש פה טבע. פאק. כמה אנשים יש פה. וואי וואי, זיין אותי. אוי, מה זה? אתה מת? כן. לא ראיתי אותו, בן זונה הזה, הוא פתאום בא לי. הם לא באים לפה, זה המזל שלי. יש להם בעיה עם המקום הזה. טוב, אתה יכול ככה לעצבן אותו ואני ארביץ לו בגב. נוריד את החבר שלו קודם. לא! עוד לא חצי. רגע, צריך לחבוש. כך, רוצה עוד חצים? כך. אבי. כל הקיר פה מלא חצי. וואי וואי, שלוח אותו. אה לי האוויר. וואח וואח וואח. איי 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 איי. זהר זהר, הוא בא לפה. הוא בא לפה. לא,
טוב, שהוא רק בן אדם אחד עוד זה אפשרי. אני צריך להיזהר, שחק בל בטוח. אני צריך לחבוש רגע, נגמר לי הבאף. רגע, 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 אני חובש. לא! למה הוא גמר באבא? עזוב אותי רגע. מה פתאום הוא נהיה כזה אגרסיבי? זהר, זהו. אז תלך מאחוריו. מה עשית? You are coughing, אני משתעל פה בלי סוף. תן לי לחבוש. טוב, רגע, אני חובש. אתה יותר גרוע ממני את האמת, למה אתה לא חובש? הנה אני בא. הוא עצבני. ככה אתה נותן לו והוא מסתובב אליי. אולי, הסטמינה. אתה כמו יתוש, אתה לא מזיז לו, הוא מתעלם ממך. אליי הוא כשהוא מסתובב. זהר, זהר. אני הספקתי לעשות את הגלגול. צריך לחבוש את עצמך. טוב, אני הולך לעשות לו טיול. בוא למטה. בוא לטיול. אה! זה ספרינטוס שם פתאום. הוא בא! אריה, גם כן, אתה כל הזמן אומר what we say today at not today, לא? בינתיים אתה רק מת לי. פה איפה הלכת? תתחיל להגיד למוות... אדם, תתחיל להגיד למוות not today. אפשר ככה. זהו. אני שאני עושה, אני בא לעשות גלגול, זה לא עושה כלום, גם אני אגמר לי כל הסטמינה בשנייה. כי אתה נרקת הרבה. נו, איך אני אעבור עכשיו? זה לא תספיק. זוז! זוז! היה לו חיים כבר. אתה לא תן לי הזדמנות לרפות אפילו. אתה בוא רגע מת. עוד פעם לכלא הזה. עכשיו אני בלי כלום, אני ממש. לפחות זה פתוח, לא, זה לא פתוח עכשיו. יואו, עוד פעם כל הסיפור הזה. הנה, מה, תוך שנייה אני פותח את זה, מה אתה בור? איך פתחת את זה עכשיו? יש לי דיבור איתו. כן, הוא כבר מכיר אותנו. כך הרבה פעמים היינו פה. אני כבר יודע ישר איפה התיק שלי, אוטומטי. איפה הדברים שלי? אני בן בית פה כבר. הנה עוד רגע מת. יש לו את השילד הזה, ג'רקי. יש לו עסק מים. מפתח. רק בשביל השילד הזה. זה הרבה דמג' השילד הזה עושה. שילד עושה דמג'
Shield used by leaders, blah blah blah, it's bold color, my...